זמרת ישראלית זכתה לפני חודש בניו יורק בתואר זמרת השנה ובאלבום השנה הבינלאומי. האלבום שדאי שנמכר במיליון עותקים ויותר ברחבי העולם כולו. אותה זמרת ישראלית זכתה בפרס הראשון בתחרות זמר בטוקיו, וזה רק השנה. עכשיו יצא אלבום חדש, רוח מדברית, כתבו היא ובצלאל אלוני. עופרה חזה כאן איתנו. השיר קדיש, בבקשה, עופרה חזה.
חזה. בבקשה, עופרה. Good evening. אהלן וסהלן. עופרה, אני יודעת שבאים לארץ אחרי הצלחה בינלאומית, תמיד צריך להביא תעודות שליש, ובאמת לבדוק. והחקירות הן שתי וערב, אם כל מה שכתוב בעיתונים זה נכון, אז אני עוזבת אותך בנושא הזה. תודה. את מרגישה טוב? כן, נהדר, תודה. מאיפה השיר הזה, קדיש? תמיד עניין אותי עניין הקדיש, אבל אף פעם לא ידעתי את מהות הקדיש. ידעתי שזו תפילה שנאמרת על המת. שאלתי את אבא שלי. אבא שלי אמר לי שבעצם קדיש זאת תפילה לרווחת נפש האדם, שזאת השלמה טוטלית עם מעשה הבורא. לצערנו הרב, 4 מבני משפחתו של בצלאל נפטרו בשנים האחרונות. האחרונה הייתה אמו לפני שנה, עניין הקדיש חזר אלינו, וכתבנו את השיר. והוא מבוסס על מקור. כן. מה שמופיע בהתחלה ובסוף, וזה בעצם ככה זה נשמע. מה ששמענו בתחילת השיר, אלו בעצם הקלטה אותנטית של בצלאל והאחים שלו והחברים בימי האבל. עופרה, את היום כוכבת בינלאומית, ואני יודעת שאת מקליטה באותה חברת תקליטים כמו מדונה וראשים מדברים ופרינס. את שכנה של סטינג, נכון? את אומרת לו בבוקר, אהלן סטינג? אני שכנה שלו בהבדל אחד. הוא לאחרונה קנה דירה ב$5 מיליון, ואני גרה בדירה שכורה בניו יורק. ולא נשאל בכל זאת כמה. את גרה בניו יורק עכשיו, זה הבסיס? כן. עופרה, האם את יודעת מה חושבים עלייך בתימן? אני יודעת שאני מאוד מקובלת בארצות ערב, וכמובן בתימן, מאחר ואני שרה שירי תימן, זה לא מעניין אותי שאני ישראלית, יהודייה, משכונת התקווה, פשוט שירי תימן. אני נפגשת עם הרבה מאוד תימנים שהם מסתובבים בעולם, שמספרים לי שהם שומעים את הקלטות, התקליטים, וידאו, גם כן מעיתונאים זרים שבאים לראיין אותי, ועיתונאים. האם בתימן מציגים אותך כזמרת תימנית? זמרת ישראלית, אני מתארת לעצמי. אולי, אני לא יודעת בעצם, אני לא הייתי שם, אני לא יכולה להגיד לך, אבל הם יודעים שאני ישראלית. נתקל פעם בצופים תימנים? יש לי סיפור נחמד בשבילך. הופעתי בטוקיו, מאי האחרון, וכמובן יפנים. אני עולה לבמה, ופתאום אני רואה בשורה הראשונה, בחור נורא נחמד, בחור מהשכונה. יש איזה קטע שאני יוצאת להחליף בגד, אני יוצאת, אני אומרת לבצלאל, יש לנו אחד מהשכונה, לא יפני. כמובן נגמרת ההופעה, הוא בא מאחורי הקלעים ואומר לי, אהלן וסהלן עופרה, אני מנתעז מן ימן. אני הייתי בשוק, הוא פשוט היה תימני, מוסלמי, מתעז, מקום הולדתו של רבי שלום שבזי מתימן, והוא סטודנט, לומד באוניברסיטה מחשבים, והוא סיפר לי כמה אני באמת פופולרית שם, ושהם אוהבים אותי, ושהם רוצים מאוד שאני אבוא להופיע בצנעה, בכלל בתימן. בתקליט הקדשת איזה שיר מיוחד ליהודים תימנים, נכון? שעדיין לא עזבו? איזו שאלה, כן. כתבנו שיר, בצלאל ואני, שנקרא מאמה, האחים שלי עדיין שם. שיר שקורא בעצם לעזרה להם ולנו. ישנה קהילה קטנה מאוד בתימן, שהם סובלים מאוד שם, הם זקוקים להרבה מאוד עזרה. דווקא במיוחד, כל מה שקורה במזרח התיכון לאחרונה, כל האינתיפאדה, אז הם סובלים מהמוסלמים הפנאטים. אני חשבתי שתימן זאת מדינה מאוד פרימיטיבית, אבל מסתבר שיש שם טלוויזיה ויש שם וידאו והכל, והם רואים, וכל מה שקורה כאן הם פשוט אחר כך עושים את זה ליהודים שם, מתעללים בהם, ואולי זאת ההזדמנות באמת לומר לאנשים כאן שמאוד חרדים לגורל היהודים בתימן, לא לעשות רעש והפגנות, לעשות עבודה יותר שקטה ויותר בונה, ואני יודעת שעובדים על זה, כי זה רק מזיק להם. ואת חלק מן הבנייה הזאת? כן. עופרה, בכל זאת אני רוצה לגלגל את הסרט אחורה ולשאול, איך זה התחיל, הבינלאומיות? טוב. זה התחיל ב-1984 עם שירי תימן, שזה השורשים, הבסיס, הנשמה, תקליט שעשינו כאן בארץ. ב-1985 זה יצא באנגליה דרך שדרן אנגלי שהיה בספינת השלום של אבי נתן וקיבל את התקליט התימני כמו כל רשתות הרדיו כאן. הוא שלח את זה לחברים שלו באנגליה, חברת תקליטים שנקראת אייס, והוא אמר להם שהם ימצאו עניין בזה, יאהבו את זה מאוד. הם כמובן אהבו את זה מאוד וקנו את הזכויות מהחברה שלנו כאן בארץ.
הביקורת פינקה את התקליט, אהבת התקליט מאוד, עד היום. הביקורות היו נלהבות. ולאחר מכן, הסיפור המפורסם של הסימפול של הקול שלי. הכניס אותך לתוך תקליט של מישהו אחר, נכון? כן, צמד מפיקים אנגלי, הקולט קאט, לקחו את הקול שלי מהשיר אם ננעלו, ושתלו בשיר אמריקאי שנקרא Paid in Full, של צמד זמרים כושים אמריקאים. השיר כמובן הפך ללהיט ענק, מה שעזר לי מאוד, ולאחר מכן העבודה המשותפת עם יזהר אשדוד, על האלבום שדי, שהוא עשה עבודה יפה מאוד בתקליט. זהו, ואת בחוץ. ועכשיו, כן. את שרה בתקליט ועכשיו את פטה מורגנה. מאיפה השיר הזה? היינו בריו דה ז'נרו בברזיל, היינו במלון קופה קובאנה, ישבנו את במרפסת. זורקת את זה ככה, את השמות האלה. זאת המציאות. הייתי בפתח תקווה, הייתי גם שם. לא, נדמה לי שאני הייתי עדה, כשאת הופעת בפעם הראשונה, נכון, בבנייני האומה בירושלים. אני הייתי המנחה, ואת הייתי עם סרט כזה, שר חלק חלק. נכון. טוב. כן. טוב, נמשיך. אז מבנייני האומה לריו דה ז'נרו. לריו דה ז'נרו. כן. על המרפסת של קופה קובאנה, ישבנו עם המארחים שלנו, הברזיליאנים. הסתכלנו על הנוף, על החוף, חולמים את השקיעה, מדברים נוסטלגיה, מספרים סיפורים. ופתאום גילינו בצלאל ואני שבעצם הסיפור של האימהות שלנו הוא זהה. שתיהן התייתמו בגיל צעיר מאוד, נישאו בגיל צעיר מאוד, היו אימהות בגיל צעיר מאוד, ילדות אימהות שזקוקות בעצמן לאימא, ורק הכמיהה לארץ ציון ירושלים, הכוכב הזוהר שלהם, השלווה, הביטחון, החזיק אותם חזקות עם הרבה סבלנות. ואז כתבנו את השיר פטה מורגנה. זה לקח לנו ממש שניות מעטות. הוא לא קשור בשיר תימני? לא, הוא לא קשור, הוא שיר חדש שכתבנו. תומאס דולבי הפיק את השיר, הקלטנו אותו בלוס אנג'לס, ויש לי עוד סיפור נחמד בשבילך. כשהיינו באולפן, אז בצלאל פתאום אומר לי, את יודעת, עופרה, זה יהיה מאוד נחמד לשמוע את אמא שלך שרה, כאן בשיר. אני כמובן התלהבתי ואמרתי, בשמחה. אז תומאס אומר לי, את יכולה לשיר כמו אמא שלך? אז בצלאל אומר, למה לשיר כמו אמא שלה? אמא שלה תשיר. זאת אומרת, איך? היא תבוא לכאן? אין לנו זמן. בטלפון כמובן, חייגתי הביתה לשכונת התקווה, לאמא, ואמרתי לה, אמא תשירי. ישר שרה לי, הלכת אל הרני ושלדיה, אללה. באיזה שעה זה היה? אצלנו זה היה 12 חצות, בארץ זה היה בוקר, וכמובן לא שאלה מה, למה, מה את רוצה? שרה, זמרת. נתתי לי תומאס לשמוע, מאוד התלהב, ואמרתי לה, טוב, תסגרי את הטלפון, אנחנו נתקשר עוד 10 דקות. התקשרנו לאחר 10 דקות, כמובן סידרנו את הטכניקה באולפן, לטלפון, שנוכל להקליט אותה, והיא שרה. ואני רוצה להגיד לך שהיא הייתה בטון, באופן מיידי, בלי שום בעיות, היא שרה בהתלהבות. וכשגמרנו את הכל, לאחר מכן רק היא שאלה אותי, מה שלומי, ואיך אני מרגישה, מתי אני באה הביתה, ואחר כך היא אומרת לי, תשמעי עופרה, אני הולכת עם יאיר לרופא, אבל אם אתם רוצים אותי, אני אהיה אחרי צהריים בבית. את הזכרת את תומאס דולבי, והוא המפיק של מדונה כמובן. הוא הפיק הרבה מאוד אמנים. ואתן חברות, את ומדונה? תראי, אנחנו כאן בארץ, כל הזמרים, נפגשנו בהופעות בגדרה, בחדרה, קריית שמונה, בנימינה, סיבה למסיבה. אז גם שם זה כך, אנחנו נפגשים בתוכניות טלוויזיה בכל העולם. הרבה זמן אין לדבר, כל אחד עם טריפ שלה. הקריירה, העיסוקים, השוטפים, אבל הם אנשים... תגידי, היא מצולמת עכשיו עם זה משהו שנראה תימני. כן. זה בהשפעתך? יש לך כן. קשר לזה? אני יודעת שהיא מאוד אוהבת את האלבום שדי, והיא שומעת אותו כל הזמן, וכמובן, בתקליט האחרון שלה היא שמה תכשיטים תימנים על המכנס שהיא לבשה. עופרה, אני מחזירה אותך לפטה מורגנה. כן. בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. בבקשה.
It seems there is no escape from the prison without bars, only to follow the bright star. She's running all the way, Fata Morgana. Only yesterday, Fata Morgana. A little girl, longing for her mother's world. She was just a little girl, Fata Morgana. Min dalamik, min dalam. Yuma, ya yuma. Min dalamik, min dalam. Kul hayati, ya ya. She's running all the way, Fata Morgana. Only yesterday, Fata Morgana. A little girl, longing for her mother's world. I was just a little girl, Fata Morgana. A little girl, longing for her mother's world. I was just a little girl, Fata Morgana. Fata בואי עפה. זה כל כך יפה. תודה רבה. תודה. איפה, מי זאת הגברת? זאת אורנה מרבך, מעצבת האופנה, שעיצבה לי את כל בגדי ההופעה מתחילת הדרך הבינלאומית שלי. ועדיין? עדיין, כן. ויש לך קשר לתימן? כן, אמא, תימניה. יפה, אז אנחנו עמדנו היום בסימן תימן. תודה רבה לעופרה חזה ולאורנה ולכולם. שבת שלום לכולכם.